ירושלים, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. קדוש ברוך הוא יברך כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן בכל הברכות שבתורה ובכל מיני דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, היום הגענו לעשות שיעור תורה ולהקדיש אותו כמובן לעילוי נשמתם של שני נשמות קדושות שנפלו ביום הארור, בשביעי לעשירי, באותה שבת שפלשו למדינה שלנו. אויב עמלק רע, אכזרי, נאצים ארורים שעשו ככל העולה על רוחם, לצערנו הרב, שנפלו מעל 1,000 אנשים, ועכשיו זה כבר מגיע אם אני לא טועה, כבר הגיעו ל-600 חיילים וחיילות שנפלו, אם זה בקרבות, ורק לפני יומיים התבשרנו בהודעה שאני מתפלל כל לילה שאני אתעורר בבוקר ואני לא אשמע הותר לפרסום, אבל עוד הותר לפרסום אחד של 4 חיילים שנפלו, שגם השיעור הזה יהיה לעילוי נשמתם בעזרת השם. ושהשיעור הזה כמובן יהיה לעילוי נשמת דניאל אוחנה בן מזל זיכרון לברכה, ולאוטל בן עיון זיכרון לברכה, שנשמתם נלקחה מאיתנו באותו היום, תהיה נשמתם בצורה החיים בעזרת השם, ולאבדי ללפי הבדלות, שיהיה השיעור הזה גם לרפואת אייל אס בן ליטל, לרפואה שלמה, שגם הוא נפצע במלחמה עכשיו, ושכל השיעור הזה יהיה להצלחה של כל חיילי צה"ל וכל כוחות הביטחון, ולהשבה של כל החטופים שלנו, בריאים ושלמים בנפשם, בגופם וברוחם, בעזרת השם, אמן ואמן. קהל קדוש, היום הגעתי לדבר על נושא של עניות דעתי, נושא שהוא חשוב מאוד בעם ישראל, הנושא שאני חושב שאולי מאפיין את עם ישראל במובן הערכי שלו, של העם היהודי, מה מסמל בעצם יהודי, איך אמור להיראות יהודי, איך אמור להתנהג יהודי, אם זה בקרב אנשי בית הכנסת, אם זה בקרב החברים, אם זה בקרב עצמו יהודי למשפחה. אני חושב, ואני חס ושלום, שלא תבינו אותי לא נכון, אני יודע שיש אנשים שאוהבים להוציא דברים מהקשרם, ויש כל מיני אנשי רשע, ריב ומדון, שאוהבים לחתוך כל מיני דברים ביוטיוב שאני אומר, ואומרים תראו מה הוא אמר, זה לא ככה, זה כן ככה, אני לא מכליל אף אחד. אני בא ומדבר על הכלל. אני לא מדבר על קבוצה מסוימת, אני לא מדבר על אנשים מסוימים. אני בדרך כלל בשיעורים שאני מכין אותם, אני מכין אותם כמובן בדברי תורה, מהגמרא, מהתורה, וכמובן אין משהו שאני נאחז בו, כמו הדברים שהם קוראים לי ביום יום, שאני אומר שלא סתם הקדוש ברוך הוא בא ומשמיע לי כל מיני מעשים כאלה, שאני אולי אבוא ואשפוך שיח בשיעור ואדבר על זה, ובעזרת השם אנשים בעקבות זה ישתנו, ואני כמובן הראשון. אז שאף אחד חלילה לא ייפגע ממני באופן אישי, אני לא מדבר על אף אחד פה, אני מדבר על דברים שאני שומע ורואה, שאני חושב שצריך לבוא ולדבר עליהם בראש ובראשונה. אני אתחיל מהתורה שלנו הקדושה, שגדול הרבנים, לא הוא ולא אחר, מי שנקרא רבנו, שזה האיש המושלם ביותר, ככה הרמב״ם, הוא כותב עליו, שהוא איש המופתים, אדון כל הנביאים, משה רבנו הקדוש, שהוא עולה להר סיני, הוא יורד, ואחרי שנשאר לו, ככה אומר המדרש רבה, שנשאר לו קצת מהדיו, אז הוא מורח אותו על הפנים. וכתוב שהוא ירד מהר סיני, כתוב, וראו בני ישראל את פני משה, כי קרן אור פני משה. אני, אחרי שהכנתי את השיעור הזה, אמרתי, איפה כתוב שהפנים של יהודי צריכים להיות מוארות? ואמרתי שבתורה שלנו לא סתם כתוב פעמיים את המילה משה בפסוק הזה.
ומה זה הארת פנים של יהודי אמיתי. אומר אלישך הקדוש, למה הקדוש ברוך הוא נתן במשה רבנו מאור פנים? למה זה היה כזה חשוב לקדוש ברוך הוא? אומר אלישך הקדוש, למען תת חשק בלב איש ישראל להידבק בתורה. הקדוש ברוך הוא העיר את הפנים של אדון הנביאים, משה רבנו, כדי לתת באנשים חשק להתקרב לקדוש ברוך הוא. להתקרב לתורה הקדושה. שיגידו, אם זה המאור פנים של התורה, אני רוצה להתקרב. אומרת התורה שהארת פנים של יהודי וחיוך של יהודי יכול להחיות בן אדם, לקרב אותו לקדוש ברוך הוא. ידע לך, צדיק שלי יקר, שאתה מחייך למישהו שהוא עצוב, שאת, אחות שלי יקרה שם למעלה, שאת מחייכת לחברה שלך, זה יותר גדול מאשר את מלמד אותה תורה אפילו. כי בזה שבן אדם מחייך ומאיר פנים לחברו, בזה שבן אדם יושב עם חבר שלו ומדבר איתו ומאיר אותו, בזה שהוא מאיר לו פנים ואפילו הוא מחייך לו, אומרת התורה, זה יותר גדול מלימוד תורה אפילו. למה? כי לימוד תורה יכול להחיות, לא יכול להחיות, יש ספק. אבל בזה שאתה מחייך לבן אדם ומאיר לו, ועושה לו טוב על הנשמה, שדרך אגב, מבלי להכיר אותם, אני בטוח שמי שאנחנו עושים לו את השיעור תורה האלה, אלה היו האנשים. אנשים שהיו אוהבים להעיר לבני אדם. אנשים שהיו אוהבים לחייך תמיד. תמיד לבוא ולשמח אנשים אחרים. ותדעו לכם שזה רוב העם שלנו הוא כזה. במיוחד בתקופה הזאת שאנחנו רואים אותה, שהעם שלנו שהוא נמצא ב, אולי עכשיו בזמנים האלה, שהעם שלנו באמת הוא מתגלה, כאיש חסד גדול וענק, אולי בימים האלה באמת, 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 שאנחנו צריכים להתעורר יותר ויותר לחייך להרבה אנשים, כי אתם רואים, אם זה קורה בהפגנות, אם זה קורה בכל המקומות האלה, יש שם הכל חוץ מהארת פנים. יש שם הכל חוץ מחיוכים. יש שם הכל חוץ מחיבוקים. יש שם הרבה דברים שהם לא קשורים לעם ישראל בכלל. זה שיעור אחר שלי. אומרת התורה במסכת כתובות, דאמר רבי יוחנן, טוב המלבין שיניים לחברו יותר ממשקה וחלב, שנאמר, ולבן שיניים מחלב. ולבן שיניים מחלב. אומרת התורה, בזה שאתה מחיה את חבר שלך ומחייך לו, זה יותר מאשר אתה משקה וחלב. מה זה חלב? ראיתי במפרשים דבר מאוד יפה. חלב, חטא זה חוכמה. למד זה לימוד. בית זה פקיעות. יותר מאשר לימדת אותו תורה, מזה שחייכת לו והערת לו את החיים, מזה שהערת לו את הנפש שלו, זה יותר גדול מהכל. ואני אומר לכם את זה שאנחנו, אולי זה הדבר שאנחנו הכי צריכים, אולי להתחזק בו בכל התקופה הזאת. ומי שלא שם לב, או מי שלא יודע, אני בדרך כלל לא מפחיד בשיעורים שלי, אבל ראש עיר, אם אני לא יודע, ראש העיר של חיפה, אמר לתושבים שלו אתמול והיום, לחבר קו טלפון קווי לבית ולא להסתמך על הסלולר, כי יכול מאוד להיות שבימים הקרובים לא יהיה לנו עם מי לדבר, אלא רק דרך הטלפון הקווי. וראש עיריית אשדוד ביקש מהתושבים שלו לאגור כל מיני סוגים של המזון שהם לא צריכים קירור. כולנו מבינים למה הוא מתכוון. יש הרבה אנשים עכשיו שהתחילו לאסוף גנרטורים, אני לא מדבר על שיגעון כזה או אחר. אבל גם הראשים של המדינה וגם אמן אומרים להתכונן עכשיו להעלתה כזאת, שיכול להיות שחד וחלום יהיה חושך מאוד גדול, שככה גם כתוב שיהיה לפני הגאולה, ככה כתוב גם בזוהר הקדוש, שלפני שהמשיח מגיע יהיה 14 יום של חושך. אני מאוד, תראו, אני מקווה מאוד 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 שלא, שהקדוש ברוך הוא יצטרך לגאול אותנו ברחמים, וחס ושלום, לא בדין, אלא ברחמים גדולים. אבל אתם יודעים מתי זה יהיה? מתי שאנחנו נהיה רחמנים אחד לשני. מתי שאנחנו לא נהיה אכזריים אחד לשני. מתי שאנחנו נלמד להחיות אחד את השני. ולא להמית אחד את השני. אלא להעיר אחד את השני. ולא להחשיך אחד לשני. אלא לאהוב, לחבק, להעריך את החבר שמולך. להעריך את החברה שלך הזאת. שכל פעם היא לצידך שקשה לך. ולא בפעם אחת שהתווכחת איתה,
שכח כבר את כל מה שהיה ביניכם. לא, אומרת התורה, אלו הם כפויי טובה. למה? 100 פעמים עשיתי לך טוב, פעם אחת לא יכולתי, פעם אחת עשיתי לך רע, אומרת התורה, אל תמחק את כל 100 פעמים טוב. קורה שבן אדם לא יכול, קורה שאיזה ויכוח, קורה שלא מסכימים. אל תחשיך לבן אדם את החיים. זה השיעור שלנו. אומרת התורה, להיות חסיד אמיתי של הקדוש ברוך הוא, זה תמיד להסתכל על מי שלא מסתכלים עליו. תמיד לעזור למי שאף אחד לא מוכן לעזור לו. תמיד להיות עם מי שאף אחד לא מוכן להיות איתו. אתם יודעים מה זה עובד, אתם יודעים מה זה עובד השם אמיתי? יהודי אמיתי, זה לא להסתכל על אנשים שבגבוה. אתה עכשיו נהיית מנהל גדול נגיד, נהיית אחמש, נהיית עכשיו מנהל חברה, יש לך איזה כמה עובדות תחתייך. אומרת התורה, תדע לך, אף פעם אל תסתכל על האנשים שהם באותה רמה כמו שלך ותשאף לשאוף להיות כמוהם. אומרת התורה, בזה שאתה מסתכל על האנשים הקטנים, הקדוש ברוך הוא יעשה אותך גדול. בזה שאתה מסתכל על האנשים מעלמטה, השם יתברך יעשה אותך גדול וענק. אומרת התורה, ועל מי כתוב הוא לבן שיניים מחלב? על יהודה. שיעקב אבינו בירך את יהודה, הוא אמר לו, יהיה ימים שאתה תהיה במלכות. אף פעם אל תסתכל על אנשים מהגבוה. תמיד תסתכל על אנשים שצריכים מה? עזרה. תמיד תסתכל על האנשים שאף פעם אף אחד לא מסתכל עליהם. מי היה כזה? אומרת התורה, זה היה יוסף. יוסף היה רואה את אחיו בצון, כתוב, בני בלהה ובני זלפה. למה דווקא אותם? אומרת התורה, בגלל שהם היו, אומר רש"י הקדוש, פחותים ונחותים. אף אחד לא הסתכל עליהם. מי הסתכל עליהם? יוסף. יש עכשיו איזה טיול, טיול שנתי, באוטובוס, בכל מיני מקומות, אל תשב עם המקובלים מאחורה. תשב עם זה שאף אחד לא מסתכל עליו. תחיה אותו, תרים אותו, תאיר לו פנים. אומר אלישך הקדוש, למה אהבו את משה רבנו ככה? בגלל שהוא היה מאיר פנים. הוא לא מסתכל עליך מהגבוה. והיה לו את כל הסיבות בעולם להסתכל עליך מהגבוה. למה? הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. היום מישהו נהיה העוזר של איזה רב, היום נהיה רב בעצמו, זהו, הוא שכח מאיפה הוא בא. היה מנהל, הוא כבר שכח שהוא פעם היה עובד. הוא נהיה איש קבע, הוא נהיה קצין, הוא שכח שהוא פעם היה חייל. זה לא עובד ככה. אומר הקדוש ברוך הוא, הבאתי אותך למקום גבוה, כדי שתעזור למי? לאנשים שמתחתיך. למה? גם לך פעם עזרו. זה להיות יהודי אמיתי. זה להיות עובד השם אמיתי. אני חושב, לעניות דעתי, שזה הדבר שהכי הרבה, הכי הרבה צריכים להתחזק בו. לפחות היום. לפחות במצב שלנו. אני אומר לכם, שבת זה חשוב. אולי הכי חשוב, בסדר? הכי חשוב. צניעות זה חשוב. תפילין, רבנו תם, שימושה רבה, רשי, רעבד. אני אומר שזה חשוב. אבל זה מצוות בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אבל בן אדם לחברו הקדוש ברוך הוא מקפיד הרבה יותר. ככה הגמרא אומרת במסכת יומא. בן אדם לחברו השם יתברך מקפיד בהרבה יותר מכל דבר אחר שיש. למה? אם אתה חד ושלום, אם אתה מחלל שבת, למי עשית רע? לעצמך. לא הנחת תפילין? למי עשית רע? לעצמך. לא בירכת על האוכל? למי עשית רע? לעצמך. למה? זה בינך לבין השם. אבל שאתה גורם צער ליהודי אחר, ואתה להפך, אתה במקום שאתה יכול להחיות אותו, תחיה אותו. כי זה מצוות בין אדם לחברו. ואומר שלמה המלך, כמים הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם. כמו שאתה תתנהג לאחרים ותאיר לאנשים את החיים, ככה הקדוש ברוך הוא יאיר את חייך. ככל שתעזור ליותר אנשים ותאיר להם את הפנים שלהם, ותאיר להם את החיים ואת הנפש שלהם המדוכדכת, ככה הקדוש ברוך הוא יאיר לך. אבל אם חס ושלום אתה תחשיך, אומר שלמה המלך, כשם שהמים הם כמו הפנים, שאתה מסתכל, זה מה שאתה מראה אותו דבר. מראה. הקדוש ברוך הוא מראה. איך אנחנו אומרים? השם צילך על יד ימינך. איפה שאתה הולך,
הקדוש ברוך הוא הולך ביחד איתך. אתה עושה רע, חד ושלום, יהיה לך רע. אבל אם אתה עושה טוב לאנשים ואתה מהיר להם, הקדוש ברוך הוא יעשה לך טוב. למה אני אומר לכם את זה? זה רק היה הקדמה לשיעור. למה אני אומר לכם את זה? יש אנשים שכתוב עליהם בתורה שאין להם חלק לעולם הבא. מי הם האנשים האלה? גם מביא את זה הרמב״ם, גם אומרת את זה הגמרא. איך נקרא אדם כזה? מלבין. גם. אבל מי זה שכתוב עליו בפרק חלק במסכת סנהדרין, כתוב אין לו חלק לעולם הבא. ואני אומר לכם שהאנשים האלה, ואני אומר לכם את זה, בכוונה הקדמתי את ההקדמה הנצרכת הזאת עם אדון כל הנביאים, משה רבנו, לא סתם, תאמינו לי. כי מי שאין לו חלק לעולם הבא זה בן אדם שהוא מחטיא את הרבים. דהיינו, גורם לאנשים להתרחק מהקדוש ברוך הוא. אני אומר לכם, מי שרוצה להתפלל פה על משהו, שיתפלל לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, ריבונו של עולם, תגרום לי אף פעם לא להרחיק יהודי מהתורה. אף פעם לא. לקרב זיכוי הרבים זה מצווה ענקית. אבל להרחיק אנשים מהשם יתברך, זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות לבן אדם בכל העבירות הכי גדולות שבתורה. למה? כתוב עליו, מי שמחטיא את הרבים, אין לו חלק לעולם הבא. ואומרת התורה, אומר רבי עובדיה מברטנורה, הברטנורה הקדוש, שלושה מלכים וארבעה אדיוטות, אין להם חלק לעולם הבא. אומר הברטנורה על הגמרא הזאת במסכת סנהדרין, אף על פי שגדולים וחכמים היו, אנשים גדולים בתורה וחכמים מאוד, אומרת הגמרא, אין להם חלק לעולם הבא. אפילו מלכים היו בישראל. אנחנו לא נמנה אותם את כולם, אבל אתם יודעים מה? בכל זאת נמנה אותם. ירובעם בן נבט, שאומרת עליו הגמרא, שכל חכמי ישראל היו כקליפת השום על ידו, שהוא היה הכי חכם בישראל. אחאב, שגם הוא היה מלך חכם, ומנשה גם היה מלך חכם, ואנשים בקיאים בכל התורה, השיעור שלנו הוא לא עליהם. ואומרת התורה, ארבעה אדיוטות. מה זה אדיוטות? אנשים רגילים כביכול. אדיוט, הוא לא מלך. בלעם, שהיה מומחה בכשפים, ודואג האדומי, והחיתופל, שאומרת אליהם הגמרא, תקשיבו טוב, שהם ידעו 300 הלכות של מגדל פורח באוויר. מישהו פעם שמע על ההלכות האלה? יש הלכות שבת, הלכות תפילין, הלכות מגדל פורח באוויר, איזה מין הלכות אלה? עד שלא בא הארי הקדוש ואמר לנו שהם ידעו גלגולי נשמות. תקשיבו טוב. ואומרת הגמרא עליהם שאין להם חלק לעולם הבא. שמעתם? אף על פי שהם חכמים וגדולים. למה? אומרת התורה והיו מחטיאי הרבים. האחרון אחרון חביב קוראים לו גחזי. וממנו אנחנו בעצם נתחיל את השיעור, מי זה היה גחזי. אומרת הגמרא שהיה נביא בישראל שקראו לו אלישע הנביא. אלישע הנביא היה גדול הגדולים, תלמידו של אליהו הנביא. תאמינו או לא, הוא היה נביא, אחד הגדולים, שהוא ביקש מהרב שלו, רבנו, לפני שאתה נפטר מן העולם, תברך אותי. אמר לו, במה אתה רוצה שאני אברך אותך? שאני אהיה פי שתיים ממך. זה מה שאני רוצה שתברך אותי. שאני אהיה גדול יותר ממך פי שתיים. בירך אותו. למה? רב מפרגן. בירך אותו. והוא נהיה באמת פי שתיים ממנו. אומרת התורה, בספר מלכים ב' פרק A. עכשיו אני רוצה שתקשיבו טוב למעשה הזה, כי מהמעשה הזה בעצם מתגלגל כל השיעור שלנו. היה שר צבא בארם שקראו לו נאמן. היו לעם ישראל מלחמות במשך כל השנים. אותו הזמן היה המלך יורם בן אחאב, שהוא היה המלך באותה תקופה. עכשיו זה לא מה שאני בא לספר לכם. אותו נאמן שר צבא של האויב, של האויב שלנו, חלה בצרעת. היה בבית שלו נערה שבויה, יהודיה, ישראלית.
היא אמרה לאשתו, תגידי לו שיש נביא בישראל, שיש תורה בישראל, הוא ירפא אותו, אל תדאגי, אל תדאגי, תגידי לו שילך. אומרת התורה, המלך ארם שלח מברק למלך של ישראל, הוא דיבר עם אלישע הנביא, אלישע הנביא אמר לו, תגיד לו שיבוא אליי, שלא יפתחו במלחמה איתנו. תקשיבו טוב מה קורה. נאמן שר צבא, גוי, גוי רבותיי, גוי. מגיע לישראל. עם כל מיני חיילים איתו ביחד, מתייצב מול הבית של אלישע הנביא. מי יוצא? גחזי. גחזי זה העוזר של אלישע הנביא. אומר לו, מה מעשיך? אמרו לו, אמרו לי שיש, יש פה איזה, המפרשים אומרים, יש פה איזה קוסם, יש פה איזה מישהו שיכול לעזור לי. לנביא הוא קורא קוסם, תראו איזה. יש פה מישהו שיכול להעלים לי הצרת. אמר לו, אין בעיה. הוא נכנס, אלישע כבר ידע שהוא הגיע. תגיד לנאמן, לזה שעומד שם לשר צבא של ארם, שילך לירדן, יטבול שם 7 פעמים, וזה יעבור לו. אני, אל תדאג, תשלח אותו. נאמן עומד שם, גחזי יוצא אליו בחזרה, אמרו לו, תקשיב, הרב אמר, הנביא אמר, שתלך לירדן, זה לא רחוק מפה, תטבול שם 7 פעמים, וזה יעבור. נאמן התעצבן, אמרו לו, עד לפה באתי, בשביל שהוא יגיד לי לטבול בבריכה, חסר לי בריכות בארם, למה בא לי עד לפה? חשבתי שהוא יבוא, ככה המפרשים אומרים, יעשה לי בלעתותיו, יעשה לי הוקוס פוקוס, וזה יעלם לי. למה זה? אמר לו, לא, אתה לא הבנת. זה מה שהוא אמר, לך תעשה את זה. הוא התעצבן, התחיל כבר, אמר, טוב, טוב, הבנתי. חוזר בחזרה לארם, באו החיילים, אמרו לו, תראה, כבר הגענו עד לפה, נכון? בוא נלך, נטבול, מקסימום, עשינו מקווה, לא קרה כלום. מה קרה? הגענו כבר עד לפה. טוב, אתם יודעים מה, בואו. הלך נאמן, שר צבא ארם, ונכנס, וכל החיילים עומדים מסביב, והוא טובל, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, יוצא, נעלמה לו הצרת. לגמרי. תקשיבו טוב מה קורה. הוא כל כך התלהב, הוא כל כך אמר, מה זה התורה? מה זה? יש כזה דבר באמת? הוא חזר לאלישע הנביא, מי יוצא אליו? גחזי. גחזי יוצא אליו. אמר לו, מה, אני רואה שעברת, כן, אני רוצה לתת כיכרות של כסף וזהב וחליפות לרב, לאלישע הנביא. גחזי נכנס לאלישע הנביא, אמר לו, תשמע, הוא רוצה לשלם. אמר לו, תקשיב לי טוב, תיזהר לקחת ממנו כסף. תיזהר, אני אומר לך. אם תיקח ממנו כסף, אבוא יהיה לך. גחזי היה חמדן, יצא החוצה, אמר לו, הרב לא רוצה כלום. הרב אמרתי לך, אתה בטוח, קח איזה משהו, קח תראה איזה חליפות, משהו, כמה כיכרות כסף, קח. אמר לו, לא, מה פתאום, אני לא זה, אני... אמר לו, הרב אמר שלא, אז לא. תקשיבו טוב, אומרת התורה, שנאמן שר צבא התחיל ללכת בחזרה לארם. מי הולך אחריו? גחזי. גחזי הולך אחריו. אמר לו, אתה יודע מה? עצור, עצור רגע, עצור. יש איזה כמה צדיקים, צריכים שתי חליפות, צריכים כמה זה. אתה יודע, קצת כסף, קצת פה, קצת שם. תביא לי איזה בקשיש, איזה משהו, איזה זה. אמר לו, בסדר, אין בעיה. נתן לו שתי חליפות, כיכרות של כסף, והלך. אלישע הנביא, תקשיבו טוב, אומרת הגמרא, במסכת סוטה דף ממזיין, שאלישע הנביא ראה מהחלון שגחזי הולך לנאמן. אמר לו, למה הלכת אליו? אמר לו, סתם. אמר לו, אני ראיתי שהלכת אליו, הלכת לקחת ממנו כסף, נכון? אמרתי לך שלא תיקח ממנו כסף. אתם יודעים שנאמן הזה, הוא התגייר בסוף, אומרת התורה. שהוא התגייר, נאמן הרשע, היה שר צבא ארם. אומרת התורה שגחזי לא רק שהוא לקח את הכסף, הוא גם שיקר לרב שלו, רק בגלל החמדה של הממון. תראו מה זה. אמר לו,
אומרת הגמרא שבאותה עת, באותה עת, אלישע הנביא למד את פרק השרצים, זה נקרא, פרק שמונת השרצים, על שמונה דברים שלקחת מנעמן שר הצבא, שמונה דברים, כיכר ובגדים, והגמרא שם מונה את זה. תדבק בך צערתו של נעמן, ככה הוא קילל אותו. לא רק בך, אומר רבי יוחנן, בך ובזרעך. בואו תקשיבו, מה אומר הרב? רב חיים שמואלביץ' אומר, כל חטא של גחזי היה יותר גרוע מהשני. על זה שהוא לקח כסף. אומרת הגמרא, יש עוד שני חטאים שהוא עשה. תקשיבו טוב, ואני לא סתם אומר לכם את זה, זה לא סתם. אומרת הגמרא, הוא העמיד עגלים באוויר, כמו שירובעם העמיד. שהעגלים האלה ידעו להגיד בפה, אלה אלוקיך ישראל. אנוכי השם אלוקיך. וכולם היו משתחווים לזה, הרשעים. ואומרת הגמרא, הוא עשה עוד חטא. הוא היה יושב בפתח של האוהל, של הרב שלו שהיה עושה שיעורי תורה, ולא היה נותן לאנשים להיכנס. הוא אומר להם, הכל מלא פה רבותיי, הכל מלא היום. ולא היה מלא. והיה דוחק אנשים, הוא אומר להם, אתם לא נכנסים. אומר רב חיים שמואלביץ', אתה יודע, החטא הראשון הוא הכי פחות. למה? כי זה שאתה מונע מהאנשים את התורה, אתה מחטיע רבים. מילא היית מעמיד בשמיים, אז מי היו משתחווים? רק הרשעים. אבל גם אתה מונע תורה, גם מהצדיקים. אומרת התורה שאין לו חלק לעולם הבא. אבל הוא תלמיד חכם? כן. אבל הוא העוזר של הרב? כן. אבל אלישע הנביא הכי קרוב אליו? נכון. אבל הוא מחטיא הרבים. כי הוא לא נתן לאנשים ללמוד תורה. כי הוא מנע מהם את התורה. אומר רב חיים שמואלביץ' שהוא חמור יותר מכל הדברים הכי חשובים, יותר מעמדת עגל באוויר, שהיו משתחווים אליו, והיו סוגדים לו לעבודה זרה. כי פה אתה מחטיא רק את הרשעים, אבל פה אתה מחטיא גם את האנשים הצדיקים שרוצים ללמוד ולהשתנות. ואתה יותר גרוע מהכל. אני אגיד לכם, חשוב מאוד מאוד רבותיי, וזה רק אולי עוד קצת מהפתיח של השיעור, חשוב מאוד מאוד מאוד, שלעולם לא תהיה מהאנשים האלה שמרחיקים אנשים מהתורה. כי אפילו היית חכם מאוד, אפילו היית עוזר של רב, עצמות שלו! עצמות שלו! אין לך חלק לעולם הבא. כי אתה עושה טעויות פטליות. ואני לא מדבר איתכם על זמרים שהם מחטיאים, אני לא מדבר איתכם על אנשים שעושים הופעות מעורבות. זה בוודאי, זה לא דיברנו, אני מדבר על אנשים שהם עם תורה. עם אנשים שהם יהודים ש, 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 שהם אפילו יכולים אחד לשלום, אחד לשלום, נראים ומתיימרים להיות בני תורה. שזה המצב שלנו פה. אתם יודעים, יש לנו איזה רב בשכונה, שאני אוהב אותו מאוד, אנחנו לומדים גמרא ביחד. הוא למד אצל אחד מגדולי הדור. הוא למד אצלו בישיבה לפני אולי איזה 15 שנה, אולי אפילו 20 שנה. הוא למד אצלו. הוא אומר שיום אחד הוא ראה, שיום אחד הרב ראה אותו מסתרק בשבת בישיבה. עכשיו, אסור להסתרק ביום שבת. הרב עובר ליד הדלת, מסתכל עליו, לא מהיר לו. מסתרק ככה, לשבת עם הפוני, עם ה... ככה. לא מהיר לו. אחרי עובר איזה יום, איזה זה, אומר לו, הרב, אתה ראית אותי זה, למה לא אמרת לי כלום? בוא תקשיבו מה הוא אומר לו. הוא אומר לו, אני ראיתי שהמברשת שלך זה מברשת עם שיניים אבות. שיניים אבות. ושיניים אבות לא יכולים לתלוס שערות. אם אני הייתי מהיר לך, יכול להיות שגם היית נפגע ממני. יכול להיות שהיה קורה איזה משהו שלא זה. אבל תראו מה זה, לפני שאתה מהיר לבן אדם, אתה יכול להרחיק אותו ברגע אחד מהתורה. בלי לשים לב אפילו. אם אתה לא באמת בקיא בהלכה. יש אנשים שחוזרים בתשובה, אנשים שחוזרים בתשובה, הופכים לכולם את כל הבית. הוא לא בקיא בתורה, הוא לא בקיא בהלכה, הוא לא בקיא בשום דבר. הוא חזר בתשובה לפני כמה ימים, והוא רוצה להפוך לאמא שלו את כל הבית. הוא רוצה שכולם יהיו ויראו את האור בדיוק כמו שלו. אנחנו נדבר על זה גם במהלך השיעור. אבל כמה חשוב לא לשבת על העובדים שלך. לא להקפיד על התלמידים שלך. לא להקפיד על החיילים שלך. כי אומרת הגמרא, כל דקפיד, קפיד בעדה.
כל מי שמקפיד, מקפידים עליו. ודלא קפיד, לא קפיד בעדה. מי שלא מקפיד, לא מקפידים עליו מן השמיים. אם אתה תקפיד על אנשים, ואתה תיכנס הביתה, ואתה תקפיד על כל דבר, ואתה תק... זה לא יחזיק מים אף פעם. לעולם. כי מי שלא מקפיד, לא מקפידים עליו מן השמיים. תראו לכם, רבותיי, זה היהדות שלנו. שלא יספרו לכם סיפורים. להיות קדוש וטהור, זה נכון. אבל אם אין לך את הארת פנים ואת המידות, כל מה שעשינו לא שווה כלום. אומרת הגמרא, תלמיד חכב שמידותיו לא טובות, נבלה בשוק טובה ממנו. נבלה שרוחה בשוק טובה ממנו. והתורה מדברת על תלמידי חכמים. מה אין בן אדם שאין לו תורה? ומתנהג איך שהוא רוצה, ואומר את מה שהוא רוצה, ויורה איך שהוא רוצה. אני אגיד לכם משהו. לפני חודש הייתי בהשכרה בראשון לציון. דיברתי שם על כל הנושא של אהבת חינם ועל קירוב, קירוב לבבות בעיקר. יצא עליי איזה אבא אחד אחרי השיעור, אני לא אשכח את המקרה הזה אף פעם. זה מקרה שלקחתי איתי לכל החיים. אומר לי, הרב, הבן שלי גאון. למה זה גאון? יש לו תואר רביעי בכלכלה. גאון! כל המשפחה שלנו דתיים חוץ ממנו. אמרתי לו, למה? אומר לי, רק בגלל שפעם אחת, איפה שהוא למד, העירו לו בצורה לא יפה, והוא לקח את זה ללב שלו. אמרתי לו, מה אמרו לו? מה כבר קרה? הוא לא קרא תוספות כמו שצריך? הוא לא למד רש"י? מה כבר יכול להיות? אומר לי, לא. ילד, בעט בכדור בכיתה, התפוצץ החלון, נכנס המורה, אמר לו, זה אתה? אמר לו, לא. אמר לו, אז מי זה? אמר לו, זה לא אני, אומר לו. אמר לו, כן, אבל מי זה? אמר לו, אני לא יכול להלשין, אסור להלשין. מה אני אלשין? אסור? מה? אני לא רוצה להלשין. אם אתה לא מלשין, אני מעיף אותך מהבית ספר, אומר לו. אמר לו, אבא, אתה רוצה להגיד לי הוא היה ילד צעיר, בין איזה 12, 13. לא, אבא, אתה רוצה להגיד לי שככה זה התורה? יכול להיות? יכול להיות שזאת התורה, ככה זה, שזה התורה, זה הפנים של התורה. אמר לו, לא בן שלי, ניסה לשכנע אותו, הילד היום בדיוק בצד השני של העולם. אתם יודעים מי זה יכול להיות הילד הזה? אתם יודעים, גאון עולם הוא יכול להיות. מוח כמו שלו, כלכלה זה הרבה מספרים, והמספרים זה הרבה גמרא. מי שטוב במתמטיקה, טוב גם בגמרא, כי זה הרבה חשיבה, הרבה שינון. לא להרחיק אנשים מהתורה. אתה רוצה לקרב יהודי? תחייך לו. טוב מי שמלבין שיניים יותר משקיע הוא חלב. תחייך ליהודי, תחיה יהודים. אל תרחיק אותם אף פעם מהתורה. עכשיו זה סיפור עליי. אספר לכם משהו על עצמי. לפני יותר מ-15 שנה, הייתי באיזה מקום, ישבנו באיזה רכב, אני ועוד מישהו אחד. נכנס איזה מישהו לרכב, נגיד לכם את האמת, אני לא מכיר אותו. זה שישב על ידי, וחשוב לי לציין שאז לא הייתי שומר תורה ומצוות. הייתי בחור שלא שומר תורה ומצוות, רחוק מאוד אפילו. נכנס מישהו לאוטו, מי שמכיר פה אולי מהחבר'ה המבוגרים בגיל שלי, כן, שאני נזכר עכשיו כמה אני מבוגר וזקן כבר שבע ימים, לפני יותר מ-16 שנה, אני חושב, הייתי בן 18, אני חושב, אולי. אני רוצה להגיד לכם משהו. הוא נכנס לרכב, אולי זה ישמע לכם קצת לא נורמלי, עם נעליים של שוקס אר, למי שמכיר את הנעליים האלה מפעם, לא יודע אם יש אותם היום. שוקס אר, נעליים עם צבע כתום, זוהר, זוהר בלילה. משהו מחזיר אור. נעליים שהיו פעם עולות 700-800 שקל, קל. הוא נכנס לאוטו, אמר לפלוני, איך הנעליים? אתם יודעים מה הוא אמר לו? איך, מה זה הנעליים המכוערות האלה? מה זה הנעליים המגעילות האלה? הוא לא אמר כלום. תקשיבו טוב למה אני מספר לכם את זה. כשהבחור יצא מהאוטו, אמרתי לו, תגיד לי, איך אתה אומר לו דבר כזה? איך אתה מעליב אותו בצורה הזאת? זה לא יפה. זה לא מתאים, זה לא לעניין.
בן אדם בא עכשיו, קנה נעליים, אתם יודעים איפה ראיתי את זה? ראיתי את זה בגמרא. הגמרא אומרת, כיצד מרקדין לפני הקלה, איך מסמכים חתן וקלה? בית שמאי אומרים שצריך ללכת לחתן ולהגיד לו את האמת על הקלה. מה זאת אומרת? קלה כמו שהיא. אם היא חיגרת, תגיד לו שהיא חיגרת, מכוערת. אם היא... ככה מסמכים חתן וקלה. אומרת הגמרא, ובית הלל אומרים, מה פתאום? תגיד לו שהיא קלה, נאה וחסודה. מה, אפילו היא מכוערת? כן. תגיד לו שהיא קלה, נאה וחסודה. אומרת הגמרא, אמרו להם בית שמאי לבית הלל, הרי שהייתה חיגרת וסומה, אומרים לו קלה, נאה וחסודה? אם היא כזאת, היא... חס ושלום, חסר ליד, עיוורת, נגיד לו שהיא נעק, מה אני משקר לבן אדם בפנים? תקשיבו טוב. והתורה אמרה, מדבר שקר תרחק. אז מה? אמרו להם בית הלל לבית שמאי, לדבריכם, מי שלקח מקח רע מן השוק, ישפכנו בעיניו או יגננו בעיניו? אם עכשיו בן אדם לוקח, קונה נעליים מכוערות בשוק, מה תגיד לו? שהן מכוערות או יפות? בא אליך, שואל אותך, איך הקלה? איך הנעליים? מה אתה אומר לו? אומרים להם בית שמאי, הווה אומר, ישפכנו בעיניו. אתה יודע למה אתה חייב להגיד לו שזה יפה? כי הוא לא יכול להחזיר את הקלה הזאת לאף מקום, הוא כבר לקח אותה. הבן אדם הזה שבא ושואל אותך, איך הנעליים? מה אתה צריך להגיד לו? שהנעליים מה? יפות! כי זה יפה במה? בעיניו! הקלה הזאת יפה בעיניו! אומרים בית שמאי, תגיד לו את האמת, ואז הם אחרי זה הסכימו עם בית הלל. למה בית הלל? למה? להעיר את האנשים. לא להחשיך אותם. ספיר בא לאילנית. היי אילנית, מה קורה? וואלה, בסדר. תגיד, איך השמלה? פשי, שמלה מכוערת, ורות פוקסיה. פשי, איזה שמלה. פי, אילנית. הפגזת. משהו ענקי. מה, יש לך שידוך היום? איזה סמלה, וואי, איזה יופי. סמלה מכוערת. אומרת הגמרא, לא להחשיך את הבן אדם. אפילו תגיד לו שזה לא. וככה נפסה גם להלכה. מצווה גדולה לשמח חתן וקלה. ולומר שהיא נאה וחסודה אפילו אינה נאה. איך אתה משמח את החתן ואת הקלה? כשאתה מפרגן לחתן, תראה איזה קלה יפה הבאת. קלה, נאה וחסודה. וככה פסק מרן שולחן ערוך באבן העזר, סימן סמיכי. וכותב הרדב"א הקדוש, זה אחד מרבותינו הראשונים, דכל שהוא מפני דרכי שלום, אין בו משום מדבר שקר תרחק. אבל מה קרה לנו היום? נהפכנו להיות אנשי אמת. אני חייב להגיד לבן אדם את האמת. וזו האמת שלך. זה לא האמת שלו. כי באמת שלו, הוא רואה את זה מצד אחר טוב. ובאמת שלך, אתה יכול להרוק את הבן אדם. אתה יכול להחשיך לו את החיים. וזה לא דרכם של העם היהודי להתנהג ככה. כי בית הלל אומרים, ישבחנו. ישבח את הבן אדם. למה זה מאיר את הבן אדם? אתה מפרגן לו, אתה מאיר לו. תארו לכם שאתה בא עכשיו למישהו, ביום של החתונה, אתה אומר לו את האמת על הקלה שלו. אתה הורג אותו. נפסק בשולחן ערוך לו, לא להרוק את הבן אדם. להעיר לו. לפרגן לו. להעיר לו פנים. שלא נהיה כאלה רבותיי. תמיד לעבוד דוגמה טובה. תמיד לעבוד לאנשים דוגמה טובה, פנים מחייכות. את באה לסופר עכשיו, את עם כיסוי ראש. את כולך לבושה כמו רחל אמנו. אשרייך! אבל אל תצרכי בסופר, אל תדברי לא יפה, אל תנבלי את הפה לקופאית, אל תתנהגי ככה. זה יכול להרחיק אנשים מהתורה, ואין דבר גרוע בעולם מלהרחיק אנשים מהתורה. אני אומר לכם את זה, כי כל המהות של היהודי בעולם פה זה להתקרב לאבא שבשמיים. ואם אתה בגללך הוא פספס את המהות שלו, אם בגללך... בגלל מה שעשית, אמרת, הראית, תדע לך, אין עבירה יותר גדולה מזאת. אומרים חז"ל זה חילול השם. ואומר רב חיים שמואלביץ' שכל מה שגחזי
נענש בו, זה בגלל חילול השם שהיה בו. חיללת את שם השם בעולם. אתם רואים שזה רק אנשים דתיים? ממש לא. כשאנחנו טסים לטורקיה עם מחשימם, שם לכל השווקים שלהם וזה, אנשים היו מפרקים לפעמים חד לשלום את הברזים, לוקחים אותם הביתה, רואים שלקחו את הברז, רואים שלקחו את זה. מי ישן פה בחדר? ישראלים, ישראלים? חילול השם! גנפת מגבות, חילול השם! יודעים שעשית את זה בגלל שיודעים שאתה יהודי, חילול השם בפני העולם, בפני הגויים. אבל הרב, אין מצווה שהם יתקרבו. נכון, אבל יוצא שם רע על העם שלנו. איזה מישהו אמר לפני כמה זמן, מצווה לגזול גוי. אמרתי לו, באמת? איפה זה כתוב? מה הרב, הם לא יהודים. הוא לא יהודי? אתה רוצה לשמוע משהו? חלק מהפוסקים שזה יותר גרוע מלגזול יהודי. למה? אמרתי לו, ליהודי יש יום הכיפורים. הוא מגיע להיכל ביום כיפור, מה אומר? מחול, מחול, מחול. לגוי יש יום כיפור? אתה יכול לגזול מבן אדם? חלק מהפוסקים אומרים, גם הריטב"א כותב את זה, שזה עבירה דאורייתא לגזול את הגוי. כל שכן לגזול יהודי, אבל הגוי, שהוא יגיד עליך, תראה את הישראלים האלה, עלק העם הנבחר, עלק העם הזה, לא. אנשים צריכים להסתכל עליך ולהגיד, אני רוצה להיות כמוהו. אני רוצה להיות יהודי כמוהו. למה? אני רואה שהוא מסמל מה זה יהודי טוב. אני אף פעם לא מעיד על עצמי בשום דבר. לעולם לא. אבל רק בגלל שזה קשור לשיעור אני אגיד את זה. לפני שבוע הייתי בשבעה בראשון לציון. יצאתי מהאוטו. ראיתי אישה מבוגרת. באה עם אוכל של החתולים. וכל החתולים אחריה. עכשיו היא ראתה אותי, שם את הבגדים, את הכובע, אני לא לוקח ככה ביום יום. אני לוקח ככה רק כשאני בא לשיעורים ולמקומות שאני צריך להיות ככה. אני שם את זה, היא אומרת לי, נכון שזה מצווה, נכון שזה מצווה לתת להם לאכול? אמרתי לה, ברור, גברת, לתת לבעלי חיים לאכול, זה צער בעלי חיים, זה דאורייתא. אסור לבוא ולצייר אותם. כשאני נותנת להם את האוכל, כשאני מביאה להם את האוכל, מקיימת בזה מצווה, בטח. אוי, איזה דתי טוב אתה. אמרתי לה, גברת, אני לא דתי טוב. אנחנו יהודים כולנו. רק עכשיו רוצים להראות לך בערוצי התבלה וברשתות החברתיות כמה הדתיים הם ככה וכמה החרדים הם ככה, וזה רק קומץ. זה לא כולם כאלה. זה לא נכון. השטן וכל החבורה שלו יעשו הכל להראות לך להתרחק מהתורה. תראה איך הדתיים מתנהגים. זה לא דתיים, זה לא חרדים. לא כתוב באף מקום לחסום כבישים, לעשות הפגנות, להרביס לשוטרים. זה לא כתוב באף מקום שבתורה. שלעם ישראל היה איזה בעיה, היה איזה צרה, מה הם היו עושים? פותחים את ההיכל, מתחילים לבכות, תפילה להעניק יעטוף, בוכים לשם יתברך. לא עושים רע, לא עושים חילול השם, לא כולם כאלה רבותיי, זה רק, איך אמרתי לכם? זה קומץ, שלא יתפסו אותי במילים, כי ידעתי מה אני הולך להגיד השיעור הזה. לא לגרום לאף יהודי להתרחק מהתורה. לקרב אתה לא יכול, בסדר, אבל להתרחק? ממש לא, אל תעשה את זה. קהל קדוש, אני אספר לכם עוד משהו. כולנו מתרגשים שאנחנו רואים את הסרטונים שהחיילים חוזרים הביתה. כולנו בוכים, כולנו מתרגשים שרואים אמא מחבק את הבן שלה אחרי 100 ימים, 150 ימים שהוא היה בעזה, שהוא היה בצפון, שהוא לא חזר הביתה. אין אחד שלא מתרגש מזה, אין אחד שלא עובר לו צמרמורת בגוף. אתם מסכימים איתי, נכון? לא, אני לא חושב שיש אחד כזה. תתארו לכם מה קורה שיהודי, אחרי 20-30 שנה, שהוא לא היה בבית כנסת, נכנס לבית של השם. כמה הקדוש ברוך הוא מתרגש ממנו?
כמה הקדוש ברוך הוא מתרגש מיהודי שנכנס אחרי 20-30 שנה שהוא כבר לא ראה אותו, לא דיבר איתו, לא עשה איזה מצווה, אולי עשה מצווה אבל בלי כוונה. כמה יש לקדוש ברוך הוא יש שמחה מזה, ואנחנו מתרגשים מ-100-150 ימים, טוב אנחנו בני אדם, הרב אנחנו בני אדם, נכון. אבל תארו לכם איזה שמחה יש לקדוש ברוך הוא שיהודי מתקרב אליו אחרי ששנים הוא כבר לא ביקר אצלו, לא ביקר בהיכלו. לזה אני אומר להרבה אנשים, ראית מישהו נכנס לבית כנסת, שלא ראית אותו אף פעם, ואתה מהוותיקים, תעשה לו כבוד של מלך. תעשה לו כבוד כאילו ראית את הבן של השם יתברך עכשיו נכנס. למה אני אומר לכם את זה? אל תשב פה, לא, פה יושבים. לא, פה, לא, תכף הוא מגיע. לא, פה. מה זה? יום אחד אני ראיתי מישהו עושה את זה. ואמרתי לו, אתה יודע, בצורה מאוד מאוד יפה ומכובדת ועדינה, אתה יודע, אני רק מקווה שהבחור הזה יחזור לפה גם מחר. אומר לי, למה? אמרתי לו, לא מהירים ככה ליהודי, שבא ואף פעם אתה לא מכיר אותו. אולי הוא אורח, אולי הוא סתם רצה את קרבת השם. אולי הוא סתם רצה להתפלל. למה הערת לו ככה? לא הרב, זה בית כנסת של אבא שלי, זה בית כנסת על שם ההורים שלי, זה שם על שם סבתא שלי. צדיק שלי, זה בית של השם. זה לא בית שלך. הבית כנסת הזה, זה הבית כנסת של הקדוש ברוך הוא. זה לא הבית כנסת שלך. כל מי שנכנס בדלת הזאת, זה הבן של השם יתברך. אתם יודעים למה אני אומר לכם את זה? לפני 9 שנים, אולי אפילו יותר, אני לא זוכר, היה לי עוד הרבה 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 כוחות. אז הלכתי להתפלל בנץ בראש השנה. יש כמה מה... הרגעים בשנה שצריך דווקא להתפלל בנץ. אחד מהם זה ראש השנה. אז הלכתי להתפלל בנץ, בבית כנסת שאני לא מכיר אותו. לא מכיר אותו. נכנסתי לבית כנסת, היו שם אולי בקושי מניין, 14 אנשים. והיה מלא כיסאות. מלא, באמת. פנויים. התיישבתי, התחלתי להתפלל. לא יודע מי זה היה, גבאי או מישהו. בקריאת התורה הוא בא אליי, אמר לי, איך אתה יודע שיש פה מניין? אמרתי לו, שמעתי מפה לאוזן. ומי הזמין אותך לפה? אמרתי לו, אף אחד, שמעתי שיש פה מניין, אז באתי. אתה יודע שהכיסא שאתה יושב עליו זה עולה כסף? אמרתי לו, אוקיי, בסדר. עכשיו אני אגיד לכם משהו? נפגעתי קצת. למה? הייתי חדש. לא הבנתי מה מימו. קמתי, ישבתי, לא על הכיסאות המרופדים, על הכיסאות פלסטיק. מחוץ לבית כנסת, כאילו, אם יבואו עוד אנשים, אז שהיא שמה. הוא בא אחריי. אומר לי, אתה יודע, גם פה עולה כסף? על הכיסאו פלסטיק בחוץ. אמרתי, לא בא, אני אשלם לך, מה קרה? לא קרה כלום, אני אשלם לך. בסדר. הגיע צאת כיפור, הגיע, סליחה, צאת ראש השנה, אחרי יומיים באתי, הבאתי לו את הכסף, והלכתי. יותר הוא לא ראה אותי בבית כנסת שמה יותר. עכשיו, זה לא בגלל שזה אני. בגלל שסחפתי את זה איתי כל כך הרבה שנים, אחרי זה כמובן שנפגשנו ודיברנו על זה כבר, וכבר הוא הכיר אותי ואני הכרתי אותו, והכל בסדר. אתם יודעים מה אמרתי לו? תדע לך, אם אני לא יודע שלבעל תשובה מתחיל, יש את הכי הרבה מניעות בעולם, שחס ושלום אנשים יכול להתלבש בהם השטן, ולהסיט בעל תשובה מהדרך שלו, הרבה הפרעות, מההורים, מהאחים, מהחברים, התלבשת בצניעות, קיבלת על עצמך צניעות, כל הערות שבעולם עלייך. למה? לשטן מפריע שבן אדם יתחזק. אז את מי הוא שולח? אנשים אליך, שיזיזו אותך מהדרך. אם אני לא יודע שהבן אדם הזה כאילו בא להזיז אותי מהדרך, בא להזיז אותי מהדרך של השם, יכול להיות מאוד שגם הייתי עוזב את התורה חד ושלום. אתם יודעים כמה פעמים זה יכול לקרות לבן אדם שבגללך אתה אפילו לא יודע את זה? בן אדם הפסיק את התורה רק בגלל שהראית לו פנים שלא כהלכה. הראית לו פנים אחורות ביהדות. ואתה לא יודע את זה אפילו. ואפילו אתה לא גבאי, אתה לא רב אפילו. אתה סתם איזה בחור, צדיק, מתיימר עם כיפה, קטנה. יש איזה בחור לפני כמה ימים, אני אוהב אותו מאוד. מאוד אני אוהב אותו.
הוא דיבר איתי לפני איזה יומיים, עכשיו הוא יודע, הסברתי לו, דיברתי איתו, אמרתי לו. הוא שאל אותי שאלה, אומר לי, הרב, תקשיב, יש איתנו איזה מישהו, אנחנו עושים איתו עסק, עסקים, עשיתי איתו עסק. בחור, בן אדם עם כיפה יודע לחות פה, שם, זה, משהו לא יסתדר לנו, הוא רוצה להביא עליי עבריינים. תגיד לי, זה התורה? הוא אומר לי, יכול להיות שזה התורה? אמרתי לו, לא, מה פתאום, זה לא, אל תחשוב שכל מישהו עם כיפה וזה, מה פתאום, שלא תחשוב, שלא זה, מה פתאום. זה רוצים להסיט אותך מהמסלול, רק לא יודעים איך. אתה לא יודע לפעמים שכל הדברים האלה שאתה עובר, זה דברים שאתה חייב לעבור אותם באמונה. פה נכנסת האמונה שלך. אתה בדרך, בדרך לקדוש ברוך הוא. יש מישהי שדיברה איתי לפני 3 חודשים זה היה. אומרת לי, הרב, אני מתחזקת, אני ובעלי, 3 חודשים אחרי החתונה. קחו את זה איתכם לחיים. גם מי שצופה בבית, שישמע את זה טוב. 3 חודשים אנחנו מתחזקים. אני ובעלי אחרי החתונה. התחלתי קצת ללבש בצניעות, כיסוי ראש קצת, חצי כיסוי ראש. אמרתי לה, אוקיי, ו... אומרת לי, באתי לבית של חמותי. חמותי, השתבח שמולד, היא מחוזקת, כבר הרבה שנים היא בתורה. היא אומרת לי, הרב, הלכנו אני ובעלי 2 קילומטר בערב שבת, 40 דקות הליכה. התחלנו להתחזק בצניעות, שבת וכו', כל מה שאמרתי לכם. אני נכנסת לחמותי הביתה. תקשיבו מה היא אומרת לי. חמותי מסתכלת עליי, מה היא אומרת לי? איי, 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 עושה לי ככה... לא אמרה לי שבת שלום, לא שולם עליכם, לא שום דבר. מה היא אומרת לי? אוי, את בלי גרביונים. אוי ואיזמיר. מי שהולכת בלי גרביונים, הולכת לגיהנום. אתם יודעים מה אמרתי לה? אנחנו נראה מי ילך לגיהנום. רבותיי היקרים, אני אומר לכם, אתם רוצים להתפלל על משהו שלעולם לא תהיה תקלה תחת ידי שאני ארחיק אנשים מהתורה. לפעמים זה יכול להיות אנשים הכי קרובים אליך, שהם מהירים לך, שאומרים לך איזה מילה לא במקום, שזורקים לך איזה מילה לא יפה, שמדברים אליך בצורה לא... אתם יודעים, אספר לכם משהו. אני מלווה את הרב שלי, הרב רונן שאולוב, כבר כמעט 10. בחיים, הוא לא העיר לבן אדם על הקעקועים שלו, על העגילים שלו, על השיער שלו, על הלבוש שלו, על איך שהוא נראה. אף פעם לא. אתם יודעים למה? כי להעיר לבן אדם זו אחריות מאוד גדולה. בשיעור תראה מה שאתה רוצה. שאתה בין בן אדם לבן אדם, תחבק. אתם יודעים כמה אנשים מגיעים לשיעורים שלו, רק בשאולי הוא יחבק אותם אחרי השיעור. אלא זה מילה טובה. לא ביתי לשיעור תורה רק. שיגיד לו, יחייך לו, יחבק אותו. ככה מתנהג יהודי אמיתי. 0 הערות. אם אתה חושב ב-100% שהצד השני יקשיב לך, תגיד, תעיר. אבל כמו שיש מצווה לומר דבר הנשמע, כך יש מצווה לא לומר דבר שלא נשמע. עצם העובדה ששתקת זו מצווה. כי אומרת התורה, אומר ארוחות צדיקים בשער השנאה, תקשיבו טוב, שהבן אדם השנו ביותר זה בן אדם שמבקר אנשים. אף פעם אל תהיה אחד שמבקר אנשים. לעולם לא. מציע לכם. באמת. יש רב גדול, אני בכוונה אומר רב גדול, כי בשבילי הוא רב גדול, ואני בערך כלל לא מזכיר שמות בשיעורים שלי אף פעם, אבל אותו ראוי להזכיר, קוראים לו הרב יחיאל מלוב. הרב יחיאל מלוב, הוא נמצא בראשון לציון, רחוב חבד, בית כנסת חבד, אור ישראל, שלפני 8 שנים ראיתי מעשה, שמהמעשה הזה, אולי צריך להתחיל איתו את השיעור, אבל מהמעשה הזה אני מבטח להם שאתם תלמדו הרבה.
יום שבת הלכתי להתפלל עם החבדניקים. עכשיו הם התחילו קצת מאוחר, בשעה 8 זה היה, אני חושב. התפילה שלהם היא לא קצרה, היא עם הרבה שירים וניגונים. תקעת תקופה שגם אני חושב שהייתי קצת חולה, אם אני לא טועה. והלכתי אליהם להתפלל, אל הבנטל של הרב מלוב. והגעתי לשם. תקשיבו טוב מה קורה. סוף התפילה, אחרי מוסף, בעלינו לשבח. נכנס יהודי לבית כנסת עם הבן שלו, חיפש איזה כיפה ללבנה, ככה, שם לבן שלו על הראש כיפה, שם לו כיפה, ונכנס. מה הוא חשב שהתחילה מה התפילה מתי? עכשיו. תקשיבו טוב, בא אליו הרב מלוב. אמר לו, או, לך חיכיתי, איזה יופי שבאת. איזה כיף שבאת. הגעת בסוף התפילה, כי הוא הגיע בסוף התפילה. איזה יופי שבאת. הגעת בדיוק עכשיו למשתה שאנחנו עושים לסעודה, איזה כיף, איזה יופי. בוא תשב, בוא פה, בוא שם. אתם יודעים מה? אסור לפקוד ביום שבת. אבל שאתה רואה כזה מאור פנים של יהודי, כזה קירוב. אני אומר לכם, אני לא הייתי מתנהג ככה לעולם. בחיים לא הייתי חושב להתנהג ככה. אבל בן אדם כזה, שאתה רואה בדרך שלו. אתם יודעים מה התרגשתי עוד יותר? שחזרתי אחרי שנה וראיתי את הילד הזה ביחד עם אבא שלו, אבא כבר שחור לבן, יש לו כבר זקן, יש לו כיפה שחורה של אדוננו מורנו ורבנו, יש לו הבן שלו כבר, יש לו כבר פאות קטנות. ככה מקרבים ליהדות! במאור פנים! באהבה, בחיבוק, ככה מקרבים בבני אדם, ביראת שמיים טהורה. ראו כל עם ישראל כי קרן אור פני משה. מה זה קרן? אומר האלישך הקדוש, לתת בלב העם לרצות להתקרב לתורה. ככה הם ראו את משה רבנו, את הרב שלהם. היה ענב, מה זה ענב? עין זה 70. 70 פנים היה לו. אתה ברסלב, יכול לדבר איתך ברסלב. אתה חבד, דבר איתך חבד. אתה, דבר איך שאתה רוצה. הוא יודע לדבר עם כולם. הוא אף פעם לא פוסל את הבן אדם. הרב שלו זה זה, מי זה הרב שלו זה? בחיים לא! כי ככה זה לא היהדות. היהדות זה לקרב. היהדות זה להאיר פנים. תראו מה זה. כתוב על גוי פרשה בתורה. על גוי שהתגייר. פרשת קבלת התורה. ומה כתוב בה? ויצא משה לקראת חותנו, וישתחו, וישק לו, וישאלו איש לרעהו לשלום, ויבואו האלה. אתם יודעים איזה היה יתרו? יתרו הוא לא ערבי, הוא לא דרוזי, הוא לא, מה הוא היה? מפתם עגלים לעבודה זרה. לוקח עגל, מוציא ממנו את כל האיברים, מכניס בפנים צמר גפן ומשתחווה לו. אומר, זה השם. שמעתם מי זה היה יתרו? ומה משה רבנו עושה? מחבק אותו. מאיר לו פנים. יוצא לקראתו, גדול הדור. ויצא משה. ראו שכולם, כל העם, ראו שהארון, הארון ראה אותו יוצא, יצא אחריו. 70 זקנים ראו יוצא, יצאו אחריו. ראו ישראל, כל ישראל יצאו לקבל לפני יתרו. למה? אתה רואה הרב הולך, כולם הולכים אחריו. איך שהרב מתנהג, ככה ראוי להתנהג. ככה ראוי שיהודי יתנהג, במאור פנים. וזה, אני אומר לכם, זה מה שחסר לנו. זה מה שחסר לנו בדור הזה. לעניות דעתי הדלה. באמת אני אומר לכם את זה. חסר לנו לקרב עוד יהודי במאור פנים. מה זה יעזור אם תגיד לו שהוא מחלל שבת? עכשיו מה, עכשיו הוא ישמור? תראה לו שהתורה יפה, הוא יתקרב. לא, התפילין מכניסים בך אור. ואתה חושב שזה ישכנע אותו? תראה לו איך התורה. תראה לו איך מתנהג יהודי, לא איך מתנהג דתי. לא איך מתנהג חרדי. לא. הנה, הזכרו את מה שאמרתי לכם היום. המטרה בעולם פה זה לא להיות חרדי. זה לא להיות אחד שיושב כל יום ולומד תורה. זה מעלה ענקית. אבל זה לא המטרה העיקרית והנעלית. המטרה העיקרית והנעלית זה להיות עובד השם אמיתי. כי שהקדוש ברוך הוא רצה לשבח את חסידיו, הוא קרא להם עבדים. עבדי כלב, וימות שם משה עבד השם.
יהושע עבד השם, דוד עבד השם, אברהם עבדי. מה זה עבד? עבד. עבד זה עושה כל מה שאדוניו אומר לו, כל מה שהאדון שלו אומר לו. ומה הקדוש ברוך הוא אחי אומר לנו? בכל התורה, תהיה בן אדם. תהיה בן אדם שכולם יסתכלו עליו ויגידו, אני רוצה להיות בן אדם כזה. טוב, לבבי, אוהב ישראל. הבן איש חי שואל שאלה. בספר שלו, אדרת אליהו, פרשת ויתחנן. למה משה רבנו נבחר להיות אדון כל הנביאים? מה היה בו כזה מיוחד? ומה יותר קשה? לשבת וללמוד תורה 8 שעות רצוף, או ללמד זכות על יהודי אחד שעבר לך עבירה מול העיניים. מה יותר קשה? ללמוד? מה אתה אומר? יקיר? ללמוד. מה אתה אומר? ללמוד? ללמוד. אומר הבן איש חי לו, ללמד זכות יותר קשה. ללמוד, כל אחד יכול להיות תלמיד חכם. כל אחד יודע את התורה, הכל, הכל אצלו ביד. הכל אצלו מונח בכיס, בראש. אבל להיות אוהב ישראל אמיתי, לא כל אחד יכול להיות. לראות יהודי שעובר עבירה ועדיין לחבק אותו, ולהגיד לו, אני איתך, זה לא כל אחד יכול להיות. אומר הבן איש חי, בגלל זה משה רבנו נבחר להיות כל הנביא, אדון כל הנביאים. כי הייתה לו אהבת ישראל שאין לאף אחד. היה לו מאור פנים שאין לאף אחד. כל אחד יכל להיות תלמיד חכם גדול. אומר הברטנורא, אין להם חלק לעולם הבא, אפילו שהיו חכמים וגדולים בתורה. תלמיד חכם זה, אתה יכול להיות, אתה תהיה גם יכול להיות. שב תלמד 8 שעות, אבל אם התורה הזאת נהיה לך שם המוות ולא שם חיים, לא עשית שום דבר. לא עשית שום דבר בעולם. הקדוש ברוך הוא אוהב יהודים שמאירים פנים אחד לשני, שמחבקים אחד השני, שאוהבים אחד את השני. תלמיד חוכם, נכון, זה גדול, זה ענק, אבל אם אין מידות, אומר הגאון מווילנה, סתם באת לעולם. חבל. אולי לא היית בא בכלל. אתם יודעים איפה זה מתחיל? ראית את השכן שלך בבוקר, חייך לו. מהו השם שרבת עם אשתך? חייך לו. ראית את חברה שלך בבוקר, הבוס העליב אותך, חייכי לה. מה יש שמה של... מה יש שמה שרבתי איתו? מה יש שמה שזה מה שקרה לך? להיות יהודי זה בכל מצב. לחייך לבן אדם זה בכל מצב. אני מבקש מכם רבותיי, אני מדבר פה מעל שעה, אני מבקש מכם רבותיי, תהיו אנשים שהקדוש ברוך הוא גאה בהם. אתם יודעים איך תעשו את זה? לפני כל פעולה שתעשו, השם יהיה שמח בי עכשיו? השם יאהב את מה שאני הולך לעשות עכשיו? השם יאהב את מה שאני עכשיו הולך להוציא מהפה? כן או לא? ככה אתם יהיה לכם מדד הכי טוב בחיים. אני אגיד לכם את זה משהו שאני אומר בהרבה שיעורי תורה שלי. כשאני יוצא מהדלת פה, אני לא מחפש שאנשים יהיו חרדים. אני מחפש שאנשים יהיו בני אדם. שלא יעשו רע לאף אחד. שלא יגרמו רע אחד לשני. שיאהבו אחד את השני. זה נמצא בתורה. התורה מלמדת אותנו איך לעשות את זה. התורה מלמדת אותנו איך לחיות. מה לעשות ומה לא לעשות. אני אומר לכם, השיעור הזה היה פה היום, במיוחד על התקופה הזאת. להיות אנשים אחרים. לא דומים לאלה, ולא ההוא כאלה, והרב אלה עם הדגלים, ואלה עם ההפגנות. אתה, אתה, את, את. סתכל על עצמך. אני צריך להשתנות, כן. איפה? 1, 2, 3, 4, 5. הרבה חשבון נפש. אני צריך להשתנות. במה? בשיעור התורה אני שומע במה. שיעור תורה שיצאת ממנו מחוזק, אני צדיק, אני צדיק. חבל באת. כי שיעור תורה שאתה מגיע, זה שיעור תורה, אני צריך להשתנות. שיעור יוצאים עם שיעורי בית.
אני חייב להשתנות. קודם כל אני. קודם כל אני. לפני כולם. כל שיעור לפני שאני נכנס, אני אומר, ריבונו של עולם, בבקשה, שיתקיימו דברי התורה שאני אומר, בי. קודם כל בי. אני שומע סיטואציות לא פשוטות במהלך היום. דברים מאוד קשים שאנשים עוברים. אני משתדל להביא אותם לשיעורים, ולדבר אותם, כדי שאנשים ילמדו מזה, מזה, לא להיות כאלה. הקלה שסיפרתי לכם על זה מקודם, היא שואלת אותי, תגיד לי, אבל הרב, למה אני עוברת את זה? למה אני עוברת את זה? זה לא מגיע לי. אני חוזרת בתשובה. אני רוצה להתקרב להשם. צדיקה, את עוברת את זה בשביל שאת לא תעבירי את הקלה שלך את זה. את עוברת את זה, אתה עובר את זה, כדי שתדע לא להתנהג ככה לאנשים אחרים. זאת התשובה. אתה יודע למה אתה עובר את זה? ללמוד. אני לא אהיה כזה. למה שמעביר אותי את זה? זה נראה לך לא טוב, נכון? זה טוב. כי אתה תלמד לא להעביר את הילדים שלך ככה, את אשתך ככה, את החברים שלך ככה, את העובדים שלך ככה. כי לך עשו את זה, נכון? ומה אומר הלל? אל תעשה לחברך מה שמה, מה ששנוא עליך. זה הלימוד הכי טוב של התורה. בא אליו הגוי, אומר לו, תלמד אותי את התורה על רגל אחת. אמר לו, אל תעשה לחברך מה ששנוא עליך, זה כל התורה כולה. מזה אתה לומד הכי טוב. אבל הרב, אני אביא דברים קשים. נכון. אתה יודע למה זה? שלא תעשה את זה לאנשים אחרים. שתלמד מזה איך להתנהג כמו בן אדם. כי כל התורה שלנו זה להיות בן אדם. יש למישהו שאלות על השיעור? משהו שהוא לא הבין? הכל היה מובן? מכיר? הכל היה בסדר? בסדר היה השיעור? חל הקדוש, תודה רבה רבה לכם שהקשבתם לי. שהשיעור הזה יהיה לעילוי נשמע דניאל אוחנה בן מזל זיכרון לברכה, ולאותל בן עיון זיכרון לברכה. רוח השם תניחנה בגן עדן, ושלהבדיל אלפי הבדלות, השיעור הזה יהיה להצלחת כל החיילים שלנו, להצלחת כל כוחות הביטחון, להצלחת כל עם ישראל הקדוש, המקודש, שבעזרת השם אנחנו מכאן והלאה, אף על פי שקיים אלינו לחלותנו, קדוש ברוך הוא יצילנו מידם, שבזכות ראש חודש הניסן הזה שאנחנו נמצאים עכשיו בעיצומו, ששם נדבך יגאל אותנו ויהיה ניסים גלויים בעזרת השם, ושיגיע משיח צדקנו במהרה בימינו, ושהשם יתברך יהיה איתנו תמיד לעד ולעולמי עולמים. קהל קדוש, מי שירצה להזמין שיעור תורה, כמו שהמשפחה פה הזמינה וכל החברים, אפשר לעשות את זה בטלפון שניתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. קהל הקדוש, קהל הקדוש בבית, תודה רבה לכם שהקשבתם לי. מי ייתן ותמיד אנחנו ניפגש בשמחות טובות, ישועות ונחמות. איך היה השיעור? הבנו, להיות אנשים עם האור פנים, שיסתכלו עליך ויגידו, עשית לי את הבוקר עם החיוך שלך. שזה כזה, כזה חיוך יפה, כזה, בדיוק כזה. שנתבח דין לכם כלבבכם הטוב, וכל הצדכם ימלא, שנתבשר תמיד בבשורות טובות, ושהשיעור הזה יהיה מגנה ומצה על כל עם ישראל כולו, ושיהיה לכם תמיד רק בשורות טובות, ושכל המשפחה תתבשר ברפואה שלמה, ובבריאות איתנה, ושיהיה ברכה והצלחה פה לכל הקהל הקדוש הזה, במהרה בימינו, אמן ואמן. קהל קדוש, תודה רבה לכם. שיהיה לכם ברכה והצלחה בכל מכל כל, ראש חודש טוב וכל הישועות, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לכל ישראל לפיכך, הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.